טוב, הווידאו הזה זה לבוב. לבוב the builder. תגיד לי אם אתה מזהה את האזור. זה בדיוק האזור שממנו לקחו את התמונה שלך, תמונת תמונה. זה האמפייר. מי זאת? היי בוב. יאנושי. בקיצור, נעשה השוואה עם התמונה שלך בבית. זה קצת שמש, אז אני לא יודע מה נראה, אבל זה הבניין. ככה? אוקיי, זה הבניין המגעש. זה עוד שני בניינים מטורפים שבנו לאחרונה. מה? אני לא יודע, מראים את זה אצלך גם? זה שעון, זה נראה לי בנק או משהו. זה הפארק, פלט איירון דיסטריקט. לא, זה מדיסון סקוואר פארק. זה הפארק. וזה כמו מדרחוב כזה באמצע הכביש. אתה יושבים, אתה רואה, יש פה צעות וכולי. אז זהו, וזה כאילו האזור שממנו תמיד מצלמים את כל התמונות של הדבר הזה. רות סוף ושלום. נתראה בארץ. ביי, תגידי ביי. ביי בוב. ביי בוב. לא נס לשפן. שרדת.